כן, לא, אבל יש להם, יש להם, במטבעות עצמם יש להם. מטבעות, שיש עליהם צורת שתי וערב, אומר הריטבו בחידוש עם אבוי דזור המבית בית, מעטה, צורות שתי וערב שרגילים גויים לצייר בכלים של כסף מותרים. אף על גב דה צורות שתי וערב, צורת שתי וערב נאבדתי להם, הידעינן, הרי אנחנו יודעים ודאי, זה לא פלחילה בכלים, שהם לא משתחווים לכלים, ולא עוד, אלא שאין עובדים אלא לצורות שתי ערב, שטימה אותה הגלח, רק אם הכומר טימה אותה, אבל סתם ככה שנמצאת במטבעות, לא. הוא שפך עליה מים טמאים. וזה טעם, למה אתה משקר עליו? אתה מדבר עליו כמו שצוחקים לילדים בחיידר. וזה טעם היתר המטבעות. אבל כדבר בריא שאין נאבדים, שאין נאבדים, שהוא מותר לדברי הכל, ואפילו על המכובדים, אפילו אדם מכובד שצריך תמיד להיזהר בענייני יראת שמיים יותר, מותר לו להחזיק מטבעות כאלה בכיס, ואין עם זה בעיה. עכשיו אנחנו נעבור לאות ב', הרב גבריאל. רמות, שתי בערב שמתחרים לו, דינו, תגיד צלם, ותגיד צלם, ואסור לו לתת צלם ולא. בפשטות יוצא פה מהדברים של הרמו הזה ששרשרת עם צלב מותרת. זה עדיין לא סגור לי. היא לא נחשבת עבודה זרה. לא, יש את הקומדה. גם הוא לא מנשק אותה, הוא מנשק אותה. זהו, זהו. לאט לאט, לאט לאט. הוא מדבר פה עדיין על הצורה, לאט לאט. אבל אלה שמשתחווים לו, זה אסור. הלאה, הרב עידן. מה זה לאסור בלוסטר? איך הוא משתחווה עם זה? עוד ג' אה? עוד ג' מה זה באסור? איך אומרים, איך אומרים שאסור להם, אסור להשאיר את זה, נו? לא תעשה, אסור לך להשאיר. מישהו אחר משתחווה להם, יש קורא שהוא נוצר ככה. הלאה, הלאה, חבר'ה. מותרים בהנאה עם מוצאם, זה הפירוש שמותר לי למכור דבר כזה לגוי. אבל לא יכול להשעות אותו אצלי. נו, המבואר, אתה עדיין... הוא ביאר רשע מטעם, בטעם הדבר. שיכולים לחשוד שהבן אדם הזה רוצה לעבוד עבודה זרה. ולכן... אבל יש כאלה שהם אחברא דשחי ודין רי. הם שוכבים על המטבעות והם לא עוזבים אותם, הם שומרים אותם, שומרים אותם. זה עושה פה, עושה מטבעות. זה פה, יכול להיות בעיה, כן. אוקיי, הרב... זה שתי דברים שונים שהוא אומר. אני כבר לא אומר משום דבר. נכון, נכון, נכון. שרשרת עם שתי וערב, כן. זה שח. שתי וערב, שח, אני אומר משהו. יפה, אז מדברי הרש"ח יש פה משהו מאוד מאוד גדול שאתם הערתם עליו כשדיברנו, כשקראנו את הרמו. כי שרשרת עם צלב, אם מדובר בבן אדם שהוא קתולי, הוא מאמין בזה, אז הוא מנשק אותו, ונישוק זה אחד את החוויה, ונישוק זה צורת עבודתה. אז ברגע שזה שרשרת שהייתה של קתולי, אני כבר צריך לחשוד שהוא כבר נישק אותה פעם אחת. הם מנשקים אותו? גם הם מנשקים אותו. כאילו נוצרי שמאמין, כאילו לא סתם גוי, נוצרי. אז זה יהיה אסור. לכן אם יש למשל אדם שהתגייר ויש לו אבא או אימא שהם נוצרים והם השאירו לו בירושה כל מיני דברים, ביניהם גם שרשרת זהב עם צלב, הוא לא יכול ליהנות מזה. זה עבודה זרה, הוא לא יכול למכור את זה אפילו. יש פה שאלה הלכתית, האם מותר לו להגיד לאח שלו הלא יהודי, תיקח אתה את השרשרת הזאתי ואני אקח משהו אחר במקום, גם זה הוא לא יכול להגיד. גם זה הוא לא יכול לעשות. עבודה זרה, עד שהיא לא מתבטאה, אי אפשר לבטא. עד שאח שלו יציע שהוא לוקח את זה. עד שאח שלו ייקח את זה,
ויבטל את זה, אחרי שזה שייך לו, גוי מותר לו לבטל עבודה זרה אחרי שהיא שלו. רק הגוי יכול לבטל. אה, לא, סתם אני אומר, אני מוספתי עוד הלכה. אבל אם אחי ואני אקח את השתי בערב, ואתה תיקח את ה... זה לא, אז אתה מרוויח לחשבון העבודה זרה. לך באנו את זה, אחי הוא אומר. אם הגוי אומר, זה בסדר. אחי הוא אומר, אני אקח את השתי בערב. שיקח בלי שאתה תקבל שום דבר. אם האח הזה לא מאמין בעבודה זרה הזאת, הוא סתם לא תקח את זה, אז הוא פתאום. לא משנה, אבל הוא אין לו... ההורים שלו עבדו אותו. אז זה, הוא, אני יכול להגיד שמותר לו לקחת את זה, אין לו איסור להשעות עבודה זרה אצלו. אבל ליהודי אסור להשעות עבודה זרה אצלו. הלאה, שוט חלקת יעקב, הרב שמואל נעמת. הוא הבשח אמר, הרבה מהם משתחמים לשתי בערב כחלק וכן היא גם היום המציאות ירעינן, והרבה מהם קודם אכילה או שינה ונשקים ומפיים לתואבות אלו וכן אסור לסחור. אז אסור לסחור ואסור להשתמש. ויש מתירים הרב? אדמור הזקן, אז אנחנו נגיע ליתרים עוד מעט. הרב חק שוב. שוכנו, הרב התפעל לבוא גרדון, אוכלים שתי בערב בידו, והגיע למקום ששוכים בו, לא ישחה, אף מי שדיבור לשמר בני מרית לעין, שאיר כי משתכבל הרבוזה, כל מקום שעשו בני מרית לעין, אפילו לפדרת למדרים, בפשטות הוא מדבר פה על שתי וערב שבידיים של הגוי, הוא לא מתכוון שבגוי יש לו מטבע של כסף ביד. אם יש לו מטבע, לא, שתי וערב של גוי, ולכן... שתי וערב של גוי אסורה בענאה. כן. כי זה ברור שלא נאבדה לדון בשרשרות. חדשות. איפה הרמב"ם מוכיח שנישוק... הרמב"ם כותב את זה. כן, נישוק. לא הבאתי את זה פה. אבל אני יודע, אבל זה גם על כזה קטנצ'יק? קטנצ'יק. אם אתה עושה את זה באמונה. עבודה? מנשק, נושא הוא מנשק באמונה. הרב תמיר, שלוש, מסחר של שחרות חדשות. שלוש התשובות עכשיו. עניין במסחר הרמות של מלאכי הקום, שיש עליהם צורת שתי בערב. אמנם לפי עניות דעתי, היה נראה להכיר מטעם אחר, משום דעיה, בקיק נראה... דעיה נראה לי. דעיה נראה לי. ואין כאן עבודה זרה כלל, לא בתחילה ולא בסוף. דאב דמדברי הרמון, יורד היה בסימן קופנמלך, סעיף א', נרד לשתי וערב מדי עבודה זרה, גם בזמן הזה. היינו שתי וערב אשר הוא בבתי תפילתם אשר... תפלתם. איך? בבתי תפלתם, כן. תפלתם אשר רק הוא משתמשים ומכירים בו, ומכירים לו גם בזמן הזה, ולכן מדי עבודה זרה. אבל שתי וערב שעד הרמון, הלו לא, הלו לא עבדו, לא, לא, לא אומר לו למה. אוקיי, לא נתפשטה ההוראה. לעשור, ולכן לדעתי יש לומר לכם... יש להם. יש לומר להם שמכוער הדבר וראוי להיות נכון בעל נפש להחמיר, כמו שכתוב, כמו שכתב מורי הגאון. בתשובה, קוף נון ג' איזה מורה הגאון? לא יודע. ואם לא ישגיחו על זה, אין... על זה, אין למעלת כבוד גאונותו נרו יאיר, ישמת. לא יסור ולא יתור. בקיצור, אם אתם רוצים לדעת מה זה דוגמה להכשר לא מעודה, ארון עם צלב, מן הדין זה מותר, ארון מתים, כיוון שלא משתחווים ולא מנשקים בדרך כלל ארון של מתים. ארון כזה עולה הרבה כסף להשכרה, ארון כזה. זה ארון מיוחד ללוויות מכובדות. אז מן הדין מותר, הוא אומר, זה לא ראוי, זה לא יפה, זה לא נחמד, אבל הוא לא אוסר את זה לגמרי. ולפי זה... הוא אומר, הוא מדבר על... מסחר, לא? כן. הוא מייצר את זה, כאילו... לא, עליו יש, יש, ראיתי כאלה ארונות, כן. הוא מייצר ליהודים, הוא מותר לייצר כאלה, נגר, הוא... יהודים מותר לו לעשות, נו, מצבות עם שתי וערב, לגוי. בפשטות. מכיוון הוא עושה אותו חדש, זה חדש, זה בדיוק השאלה, הוא עושה אותו עכשיו חדש והוא מוכר להם אותו, עדיין לא נשקו אותו ולא השתחוו לו,
אז לכאורה זה מותר. לא, לא עבודה זרה. אני לא יכול להגיד שזה יפה וזה נחמד, אבל זה לא אסור. הרב, ברומא, בוותיקן, יש יהודים שם, הם היחידים שיש להם דוכנים, שמוכרים כל מיני מוצרים וכאלה. אוקיי. אז מה יוצא לפי זה? יש הרשאות חדשות עם שתי וערב שידוע שלא שימשו לעבודה זרה. מן הדין מותר לעשות בהם מסחר ולמוכרם לגויים או לסוחרים גויים, או לסוחרים יהודים. הוא בעל נפש יחמיר ולא יסחר בדברים האלו. זאת אומרת שאם אותו ילד... כן. אם אותו ילד יעשה, אותו ילד שאבא שלו גוי והוריש לו שרשראות, הוריש לו חנות תכשיטים, עם זהב, ויש ביניהם תכשיטים עם צלבים וכאלה, אז מותר לו למכור את זה ולהתפטר מזה, ובעל נפש יחמיר. אז אני מתפטר מזה, הרב, אני הייתי שהייתי בירושלים אותו בחור, אסור אישה מוכרים, אמרתי לך אתם מוכרים, זה נראו לי איזה חדש. הנה אתה רואה, עכשיו אתה מבין את הסור. בעל נפש יחמיר. הם אומרים לי חרדי, נותן לנו את זה. יש בעל נפש, יש בעל גוף. אבל אמרו לי. הרב גיא בן אור. כן. אם הערב שאלה פולטין, שותה למישור? זה הוא בתוך השנה שלו עכשיו, אנחנו לומדים לעילוי נשמתו. זה האבא שלו, כן. זאת אומרת, שערי מישור זה הרב בלינוב, רק שהוא מביא תשובה של אבא שלו שמודפסת שם. לכן מובן... ואם השתי בערב בולט, אז יש בעיה להשוק. הוא שוקע... ודפוס. על הסופר, שזה נקרא שוקע, כאילו, על דף, כאילו. אין איסור להשעות. אין איסור להשעות. כן כתב השח. הוא רוצה להגיד שבולט תמיד אסור. שוקע או כתוב, אין בעיה. כן, כתב השח סימן קטן, שאתה חושב, הרבה נכון לאסור, שבדי הצורות, ואז אם אין בולטים, אין שם. לכן שם לגבי לעשות... פירמה. שברולט, אלפא. אלפא עונה. רק בבולטים. כל מה שקיבלו בבולטים, שקיבלו בבולטים, הרי הוא בולט. ואין איסור שייתן, הרי הוא בולט. מה אתה יודע לספר? מה העניין שאתה? שייתן, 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 הרי הוא בולט. לא, יש פה כנראה בסגנון, יש פה איזשהו משהו של כיפה. למה הבולט כן ממש? תלת ממדים. בולט, שתי וערב בולט, כן. אז אם זה... אבל אם לחדרת בד נוספת של שתי וערב, זה כמו שרבי יואל תמיד היה אומר לנו שאדם לוקח צייר שמצייר פנים של בן אדם, אז הוא מצייר פנים. אבל אנחנו שאנחנו עושים עיגול ועיניים וזה, אנחנו רק עושים דבר ש...